פרשת ויגש. ולאביו שלח כזאת, על הכתוב ולאביו שלח כזאת, תמאים חכמי ישראל ושואלים, מה זה הכזאת ששלח יוסף לאביו יעקב? רש"י הקדוש מפרש עניין זה ואומר, כזאת כחשבון הזה, והתמיהה גוברת יותר, מה רצה ללמדנו? לאיזה חשבון הכוונה? אומר על כך הרב הקדוש רבי שמואל ישראל מרוז'ין, על פי משגילה לנו הארי הקדוש בשער הכוונות בתפילת שחרית, אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא המסוגל לפרנסה הוא השם הקדוש חתך. מקורו מסופי התיבות של הפסוק בתהילים, פותח את ידיך, סופי תיבות חתך. ועל ידי זה הוא משביע לכל חי רצון. על ידי השם הקדוש הזה משביע לכל חי רצון. היות באותו זמן היה רעב בכל ארץ מצרים, שלח יוסף הצדיק ליעקב אבינו שיתפלל על הפרנסה בשם זה. וזה שכתוב ולאביו שלח כזאת, גימטריה חתך, שם הפרנסה. יוסף הצדיק שולח מסר לאביו, תתפלל לשם בשם הפרנסה, כדי שישפיע המזון ושפע לעולם. וזה היה פירוש רש"י במתק לשונו, כזאת כחשבון הזה, כחשבון של הגימטריה של תיבת חתך. יש להרחיב בביאור עניין השם הזה, על פי מה שאמר הארי זכרונו לברכה. שורש השם הפרנסה חתך, שזה יוצא 428, ומפעמיים רוח רווח, רוח רווח אותם אותיות. רוח רווח זה 214, חתך זה כפול, 428. אז הארי הקדוש אומר ששורש השם פרנסה חתך הוא מפעמיים רווח. מבואר בספר הקדוש בני שילשים שהצדיקים נוהגים לברך את רעהו בברכת פרנסה ברווח, פעמיים השם חתך. מוסיף ואומר על כך בעל האמרי נועם בפרשת פינחס, שמה שהתפלל משה רבנו עליו השלום, יפקוד אדוני אלוהי הרוחות לכל בשר איש על העדה, והזכיר בהמשך הכתוב איש אשר רוח בו, משה רבנו הזכיר בפירוש את המילה רוח ורמז פעם נוספת השם רוח בסופי תיבות אשר רוח בו. גם סופי תיבות אשר רוח בו זה גם כן רוח, פעמיים רוח, פעמיים רווח. שכן משה רבנו עליו השלום מתפלל על כלל ישראל שיזכו למנהיג שיוכל להשפיע עליהם פרנסה מהשם חתך, שהוא שתי פעמים רוח. ויש להוסיף, מה אמרו חכמים זכרונם לברכה? קשין מזונותיו של האדם כקריעת ים סוף. מכאן מבואר שגם קריעת ים סוף הייתה על ידי השם הקדוש חתך, שחתך זה פעמיים רוח. וזה נרמז בעניין קריעת ים סוף, ביולך אדוני את הים ברוח קדים עזה ויבקעו המים, דווקא ברוח שזה פעמיים יוצא חתך. מכאן שקשין מזונותיו של האדם כקריעת ים סוף שנקרעה ברוח, שזה פעמיים שם חתך לעניין הפרנסה. בספר באר שלמה דף שניות מובאים של בעל מגדנות אליעזר, דברי אלישע, שביקש מאליהו הנביא
והנה פי שניים ברוחך אליי. כוונת אלישע הייתה, היות ולאליהו הנביא הייתה שליטה על הפרנסה, כמו שמובא בכתובים שאליהו הנביא עצר את הגשם בישראל 3 שנים, ביומר אליהו, חי השם אלוקי ישראל, אם יהיה השנים אלה טל ומטר, כי אם לפי דברי, הוא עצר את השמיים 3 שנים. לכן ביקש ממנו אלישע, שיזכה גם הוא לשם הפרנסה, שהוא פעמיים רוח. ועל כן אמר לו, והנה פי שניים ברוחך אליי. שיזכה לפי שניים, פעמיים רוח שמספרם חתך שם הפרנסה. על כך ישיב לו אליהו הנביא, הקשית לשאול. כיוון שאמרו חכמים, קשין מזונותיו של אדם כקריעת ים סוף. ויש עוד לומר, מה שאמר התוספות יום טוב, מדוע אנו אומרים בברכת הזימון ב10, נברך לאלוהינו שאכלנו משלו, מזכירים שם אלוהים, שהוא כידוע מידת הדין. תרץ התוספות יום טוב ואמר, שהמזון שהקדוש ברוך הוא זן ונותן לנו מצד הדין, שהרי הוא יתברך ברא אותנו, ולכן מן הראוי שיזון ויפרנס אותנו. לפיכך אנו מזכירים את השם אלוקים, שהוא מידת הדין, כדי להורות שמצד הדין הוא יתברך צריך לזון אותנו. כאדון שזן את עבדו. אבל מקשים חכמים ושואלים, הרי בברכת המזון אומרים, האל, זה שם רחמים, האל הזן אותנו ואת העולם כולו בטובו, בחן, בחסד, ברווח וברחמים. אם כך יוצא שהקדוש ברוך הוא זן אותנו במידת החסד והרחמים, ולא מצד הדין. משיב על כך הרב הגאון פנחס פרידמן ואומר, אכן אמת שהמזון שהקדוש ברוך הוא מחלקל אותנו הוא מצד הדין, כמו אדון שמפרנס את עבדה, אולם כל זאת רק כדי חיותנו ולא יותר. ומה שהוא יתברך מוסיף וממציא לנו מזון יותר מכפי חיותנו, זה מצד החסד והרחמים. ולכן נמצא כי המשכת המזון הוא מצד שיתוף מידת החסד עם מידת הדין. כדי חיותנו זה מידת הדין, ויותר מכך זה מידת הרחמים. והנה ידוע ששתי הידיים של מעלה הם כינוי למידת החסד ומידת הדין. יד ימין של הקדוש ברוך הוא היא רומזת על מידת החסד, ויד שמאל רומזת על הנהגת הדין. לכן מדויק הלשון בתהילים, פותח את ידיך, שתי ידיים. עושים פותח את ידיך, שתי ידיים. מה סופי תיבות? חתך. מה זה? הפרנסה. איך הפרנסה יורדת? גם מצד הדין וגם מצד הרחמים. אז כביכול מקבלים מפתיחת ידו של הקדוש ברוך הוא, משתי המידות, חסד ודין, בעל ידי שם הפרנסה, שהוא חתך ומסביע לכל חי רצון. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא גם פותח במידת הדין כדי לתת לאדם פרנסה, וגם מסביע לכל חי רצון. הסביעה היא לא מחויבת, אלא כדי חיותנו על פי דין, והסביעה זה מצד הרחמים. לכן אומרים, פותח את ידיך, שתי ידיים, גם דין וגם רחמים, ביחד בשם הנקרא חתך. על זה אמר יוסף ליעקב אבים, ולאבים שלח כזאת. מה זה כזאת? כחשבון הזה, אומר רש"י. מה החשבון הזה? זה השם הקדוש של הפרנסה.